הצבע האדום נשאר. והצבע האדום נשאר. אבל הצבע האדום נשאר. החטופים לא חזרו, החיילים עדיין לא ניצחו. מה קורה פה? למה הם התחילו את המלחמה? כל החברות מנסות להתעודד, הכל בסדר, מותר לפחד. ננצח ביחד עם הרבה אמונה. כל החברות מנסות להתעודד, הכל בסדר, מותר לפחד. צריך להבין שיש מלחמה. ננצח ביחד עם הרבה אמונה. הכל פה בסימן שאלה. בואו ונתן קצת תקווה. יודעים שהכל יסתדר.